שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו צוללים לשינויים המרתיקים שקורים בניהול משאבי אנוש בשירות הציבורי. אנחנו מתבססים על מונוגרפיה עדכנית ונדבר על איך הטכנולוגיה משנה את כללי המשחק, אבל גם למה הפיתוח האנושי נשאר קריטי. בדיוק, ואפילו יותר קריטי מתמיד הייתי אומרת, כי בסוף השירות הציבורי זה אנשים שמשרתים אנשים. ניהול נכון של ההון האנושי שם זה הבסיס להכל. לגמרי, אז בואי נתחיל מהטכנולוגיה. המקורות מדברים על מהפכה דיגיטלית של ממש. לא רק לעבור למיילים, נכון? ממש לא. מדובר על אוטומציה הרבה יותר עמוקה. למשל, תהליכי גיוס. כן, איך? פלטפורמות גיוס יהודיות, סינון אוטומטי ראשוני של קורות חיים, אפילו צ'טבוטים שעונים לשאלות בסיסיות של מועמדים. וזה ממשיך פנימה לתוך הארגון, ניהול רשומות עובדים אלקטרוני, מערכות שכר דיגיטליות, כמו Way4Pay שמוסגר שם, וגם פלטפורמות למידה כמו edX או Udacity. שמאפשרות למידה מרחוק, אני מניח? בדיוק. גמישות, חיסכון במשאבים, זמן וכסף, וגם יותר שקיפות ויעילות בתהליכים. זה משפר את כל חוויית העובד. אוקיי, אז זאת הדיגיטציה. אבל אז נכנסת הבינה המלאכותית, ה-AI. כאן הקטע נהיה אפילו מורכב אולי. בהחלט יותר מרתק וגם מורכב. ה-AI מביאה יכולות ניתוח נתונים ברמה אחרת לגמרי. כמו מה למשל? היא יכולה למשל לנתח כמויות עצומות של קורות חיים, או הערכות ביצועים, ולזהות דפוסים, צרכים עתידיים, דברים שעין אנושית אולי הייתה מפספסת. אוקיי. היא יכולה לעשות אוטומציה למשימות רוטיניות, לשחרר זמן למנהלים, ואפילו לסייע בקבלת החלטות, כמו חיזוי נטישת עובדים. אבל המקורות מזכירים את פיימטריקס שהיא יוניליבר, שמשתמשת במשחקים כאלה, נוירוקוגנטיביים, נכון? כדי לבדוק התאמה לתפקיד. זה נשמע כמעט מדע בדיוני. זה בהחלט חדשני, או hired score שמתאימה מועמדים למשרות. אבל, וזה אבל חשוב שהמקורות מדגישים, ה-AI היא כלי. היא לא אמורה להיות מקבלת ההחלטות הסופית. זאת אומרת, צריך עדיין את הבן אדם. חד משמעית. חייבים פיקוח אנושי, בקרה, לוודא שאין התיות באלגוריתמים למשל, שנובעות מנתוני עבר. יש פה גם סוגיות של פרטיות. בסוף, ההחלטה היא אנושית. הבנתי. אז הטכנולוגיה מקדמת, אבל זה לא פותר הכל. זה מחזיר אותנו לאנשים בעצם, ולצורך במיומנויות חדשות. בדיוק. עם הכלים דיגיטליים, העובדים צריכים להיות קשירים דיגיטלית. המקורות מדברים על מודלים כמו דיג'קומפ. ומה זה אומר בעצם? זה כולל אוריינות מידע, יכולת לתקשר בכלים דיגיטליים, ליצור תוכן, להבין בבטיחות ברשת, לפתור בעיות טכניות בסיסיות, זה מכלול שלם. וזה דורש הכשרה, אני מניח. אי אפשר פשוט לצפות שזה יקרה. נכון מאוד. הכשרה מתמדת, והערכה של המיומנויות האלה אין הכרחיות. אוקיי. וחוץ מהפן הדיגיטלי, איזה עוד אתגרים אנושיים המקורות מעלים? ראיתי שמדברים על ניהול בין תרבותי. כן, זה נושא סופר חשוב. השירות הציבורי נהיה יותר ויותר מגוון, מבחינה אתנית, גילאית, מגדרית, וצריך לדעת איך לנהל את הגיוון הזה נכון, למנוע קונפליקטים, אבל גם למנף את היתרונות של כוח אדם מגוון. אחד האתגרים הגדולים בארגונים היום, ניהול צוותים. מאוד מגוונים תרבותית. נכון, וזה לא רק, אתה יודע, לכבות שריפות. בדיוק. זה איך לוקחים את השונות הזאת והופכים אותה למשהו חיובי. למונות צמיחה. אז המשימה שלנו היא באמת לנסות להוציא מזה תובנות פרקטיות. גישות שאפשר ליישם. לגמרי. והנושא הזה הוא רק הולך ונהיה יותר קריטי. ניהול בין תרבותי, כמו שהמקורות מגדירים את זה, זה בעצם, זה עוסק בניהול התקשורת, בין עובדים מכל מיני רקעים. אתניים, דוריים, חברתיים, הכל נכנס. כן, אבל זה הרבה מעבר רק למנוע קונפליקטים. חשוב להבין את זה. המטרה היא כפולה. קודם כל, כן, למנוע את הבעיות שפוגעות בתפקוד, בתקשורת. אבל לא פחות חשוב, זה באמת למנף את הפוטנציאל שיש בשונות הזאת. ליצור משהו חדש, סינרגיה. סינרגיה? זו מילת מפתח פה. בהחלט. אחד המחקרים ממש מגדיר מודל ניהולי כזה כדרך אני מצטטת בערך, ניצול מלא ככל האפשר של הפוטנציאל בתקשורת הבין-תרבותית. וכל זה כדי להבטיח את הצלחת הארגון לטווח הארוך.
אז כמו שאמרת, לא רק למנוע את הרע, אלא ממש לייצר טוב חדש. מעניין, ואיך עושים את זה? זאת אומרת, איך בונים מודל כזה? המקורות נותנים כיוון? כן, כן. יש כמה עקרונות יסוד שחוזרים על עצמם במחקרים. קווים מנחים. אוקיי, בוא נדבר עליהם. אז, ראשית, אובייקטיביות. ההחלטות צריכות להתבסס כמה שיותר על נתונים, על ניתוחים כמותיים. לא רק על אינטואיציה של המנהל. בדיוק, כמה שפחות תחושות בטן. שנית, מה שהזכרת קודם, סינרגיה. המטרה היא לא רק שכולם יסתדרו איכשהו, אלא שהשילוב הזה, בין התרבויות, ייצר ערך מוסף אמיתי. אפקט חיובי נוסף. והעניין הכלכלי, זה בטח גם חלק מהמשוואה. נכון מאוד. זה העיקרון השלישי, יעילות כלכלית. המודל חייב להצדיק את עצמו, להראות שהוא תורם לצמיחה לשורה התחתונה. והעיקרון הרביעי הוא אופי מניעתי. כלומר, לא רק לכבות שריפות, אלא לנסות לחזות מגמות, סיכונים, ולהתאים את המערכת מראש. להיות פרואקטיביים. אוקיי, עקרונות חשובים, ועכשיו מגיע, אני חושב, הקטע המעניין באמת. המקורות לא רק מדברים באופן כללי, נכון? יש שם מודל ספציפי. מייפ. נכון. מייפ זה ראשי תיבות באנגלית של Mastering, Anti-Mobbing, Psychoanalysis ו-Education. בעצם גישה משולבת. מה זה אומר בפועל? זה מודל שמנסה לשלב כמה רכיבים יחד בצורה מערכתית. אז בואי נפרט. M זה? M זה Mastering, הכוונה היא לחניכה, למנטורינג פנים-ארגוני. זה כלי ממש חשוב למשל כדי לגשר על פערים בין דוריים או בין עובדים ותיקים לחדשים שבאים מרקע אחר. אוקיי, הגיוני. A זה אנטי-מובינג. מה זה אומר? A זה אנטי-מובינג, כן, מניעת התנחלות. מובינג זה מונח שמתאר לפעמים התנחלות מתמשכת, אפליה, בריונות במקום העבודה. והמודל הזה שם דגש חזק על מניעה אקטיבית של תופעות כאלה, במיוחד כשהן עוברות ממתחים בין תרבותיים. זה ממש לב המודל לפי המקור. נקודה רגישה וחשובה. P, פסייקואנליסיס. זה נשמע קצת כבד. כן, זה אולי הרכיב הכי מפתיע. P זה פסייקואנליסיס. עכשיו, הכוונה פה היא כנראה לא לשלוח כל עובד לטיפול פסיכואנליטי קלאסי, אלא יותר לשלב ייעוץ פסיכולוגי, אולי כלים מעולם הפסיכודינמיקה, כדי להבין את הדינמיקה הבין-אישית והבין-תרבותית לעומק, לזהות דפוסים, הייתות לא מודעות. אז זה סוג של ייעוץ ארגונים עם עומק פסיכולוגי מסוים. בדיוק, זה רכיב די ייחודי, לא רואים אותו הרבה במודלים סטנדרטיים, והרכיב האחרון E הוא Education. השכלה, הכשרה? כן, הכשרה ופיתוח מקצועי, אבל לא רק במובן הטכני. הרעיון הוא שהכשרה מגוונת שנעשית ביחד גם מחזקת את הלכידות. עצם הלמידה המשותפת עוזרת לגשר על פערים ולצמצם חיכוכים. אז בעצם החידוש פה הוא לאו דווקא כל רכיב בפני עצמו, אלא השילוב שלהם. והדגש על ה-A וה-P. בדיוק, השילוב ההדוק והמכוון בין כולם, ובמיוחד, כמו שאמרת, ההכנסה של הממד הפסיכולוגי, והקישור המפורש הזה בין למידה ללכידות צוותית. זה נשמע, אני חייב להגיד, מאוד מקיף, כמעט אידיאלי. אבל השאלה היא תמיד, איך מיישמים? איך ארגון לוקח דבר כזה והופך אותו למציאות? זה בטח לא פשוט, ויש בטח גם סיכונים. נכון מאוד, זה בהחלט אתגר. היישום דורש תכנון מאוד קפדני. קודם כל, צריך לעשות ניתוח היתכנות שמותאם ספציפית לארגון הזה. זה לא העתק הדבק. אחר כך, כמובן, הקצאת משאבים. לבנות בפועל את המנגנונים של החניכה, הייעוץ, ההכשרות. והמשוב מהעובדים, אני מניח? קריטי לחלוטין, לבנות מנגנוני משוב אמיתיים, כאלה שהעובדים מרגישים שיש להם משמעות. והסיכונים, המקורות מצביעים על כמה עיקריים. אחד, זה מה שאמרנו, אימוץ לא מותאם של מודל ממקום אחר. סיכון נוסף, זה יישום שהוא רק למראית עין, על הנייר. עושים וי, אבל שום דבר לא באמת משתנה. המלכודת הקלאסית של עשינו סדנה. בדיוק, ויש גם קושי אמיתי למדוד את ההצלחה בצורה כמותית. איך מודדים סינרגיה? זה לא פשוט. וצריך לקחת בחשבון גם התנגדות אפשרית, לא כל המנהלים תמיד מתלהבים משינויים כאלה. אז איך נמנעים מהיישום השטחי הזה, על הנייר? המקורות נותנים טיפים? הם מדגישים מאוד את החשיבות של פיתוח מדדים. מדדים כמותיים ברורים להצלחה, עד כמה שניתן, לא להסתפק רק בתחושות. ולוודא שהמשוב מהעובדים הוא לא רק איזה טופס שממלאים, אלא שהוא באמת מוטמע בתהליכי קבלת ההחלטות. זה דורש שקיפות ומחויבות אמיתית מההנהלה.
ואז נשאלת השאלה, איך יודעים שכל הדברים האלה, הדיגיטציה, ההכשרות, ניהול הגיוון, באמת עובדים? פה נכנסת הדיאגנוסטיקה שהמקורות מדגישים. חייבים כל הזמן למדוד ולנתח. איפה יש צווארי בקבוק? מה רמת המוטיבציה? מה שיעורי התחלופה ולמה? איפה יש טעויות שחוזרות? בעצם לבדוק את הדופק של המערכת כל הזמן. בדיוק. הניתוח הזה הוא הבסיס לשיפור מתמיד. המקורות ממליצים גם על דברים מערכתיים יותר, כמו מדיניות כוח אדם לאומית, עדכון חוקים, שיפור תמריצים והשקעה בפיתוח עתודה ניהולית. אוקיי. אז אם אנחנו מסכמים את כל הדיון הזה, מה התמונה הגדולה שעולה מהמקורות? נראה לי שהמסר המרכזי הוא שניהול נכון של שונות תרבותית זה כבר לא איזה נחמד שיהיה. זה הכרח, ממש הכרח אסטרטגי. לגמרי. וגישה מובנית, פרואקטיבית, כמו שמודל מאפ מנסה להציע, עם השילוב הייחודי שלו. כן, השילוב הזה של חניכה, מניעת התנכלות, ההיבט הפסיכולוגי וההכשרה? בדיוק. גישה כזו יכולה להפוך את השונות הזאת ממשהו שמפחדים ממנו, ממקור לחיכוכים, למקור אמיתי של יתרון, של סינרגיה. המעבר הזה מבואו נסתדר איכשהו, לבואו ניצור משהו חדש וטוב יותר ביחד. זה הסיפור פה. יפה. מסר חזק. וזה אולי מוביל לעוד נקודה למחשבה לסיום שעולה מהדיון הזה. הרבה מהמחקר מתמקד במניעת קונפליקטים, שזה חשוב, ובמדידת יעילות כלכלית. אבל איך אנחנו יכולים למדוד בצורה באמת עמוקה ומשמעותית את הסינרגיה הזאת, את הערך המוסף, את ההפריה ההדדית, החדשנות, שנוצרות כשבאמת יש אינטראקציה בין תרבותית טובה. לא רק למדוד שאין רע, אלא למדוד את העוצמה של הטוב. אז אם ננסה לסכם את מה שעלה כאן מהדיון על המקורות. מצד אחד, יש פה מהפכה טכנולוגית אמיתית עם דיגיטציה ו-AI שמשנות את ניהול משאבי האנוש מהיסוד. מצד שני, כל ההצלחה של זה תלויה לחלוטין בהשקעה המקבילה באנשים, במיומנויות שלהם, בתרבות הארגונית ובבדיקה מתמדת שהמערכת עובדת כמו שצריך. נכון מאוד, וזה אולי משאיר אותנו עם מחשבה לסיום, שאלה קצת פרובוקטיבית אולי. כן. איך השירות הציבורי, בעידן שבו אלגוריתמים מעורבים יותר ויותר בהחלטות על אנשים, מתקבל לעבודה, איך יעריכו אותו, אולי אפילו את מי יקדמו, איך הוא יצליח לאזן בין הרצון להיות יעיל, מהיר וטכנולוגי, לבין הצורך לשמור על האנושיות, על האמפתיה, על השיפוט המוסרי המורכב, שזה בעצם הלב של השירות לאזרח. איך עושים את הריקוד העדין הזה? שאלה מצוינת למחשבה. תודה רבה.